לחיות הבר נמאס לארח את כולם ביום הבחירות. אין מצב שאני עובר את זה פעם שלישית. אין מצב. מרוב דיכאון אין לי כוח לילל. אני מרגיש שאנחנו בלופ, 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 בלופ. בעיניים שלי הם לא מסוגלים להחליט ואנחנו משלמים את המחיר. אני לא מוכנה לארח על רגל אחת. מילים כדורבנות. ביום הבחירות, אחרי שמצביעים, עושים את הבחירה הנכונה, מבקרים בשמורות ובגנים, ונהנים ממגוון הפעילויות והטיולים. בואו נבטיח לחיות שהשנה לא יהיו יותר בחירות. אני אוהב שכולם באים, אבל אני סתם צבוע.